שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בית ספר לימודי מקצועות העיצוב גרפי, לימודי תעודה וכל זה מהבית, לימודי עיצוב גרפי, תקשורת חזותית, בניית אתרים, UX, UI ועוד. מה שאנחנו הולכים לעשות כאן היום זה להראות לכם קצת מניפולציות על תמונות בשימוש בכיתוב. אז יש כאן את האות Z ועשינו חיתוכים פנימיים, בואו נראה איך עשינו את זה. הדוגמה פה, באמת אפשר לעשות את זה במיליון דוגמאות, אני מסביר את זה למתחילים, לכאלה שלא מבינים את נושא המסיכות ורוצים להגיע למשהו כדי להשתפשף, באמת יש אין ספור דרכים, אני אראה לכם את הדרך שלי, למתחילים, למתקדמים אפשר לעשות את זה בצורות אחרות, אז בואו נתחיל, יש כאן תמונה, אני אזרוק את זה לפח ונעשה את הכל מההתחלה, יש כאן את האות Z, מומלץ באמת לבחור פונט גדול יותר, אני בחרתי פה את גיל, והבאתי כאן תמונה, יש כאן תמונה שאיך, בואו נכניס אותה לפה, ולאחר מכן אני שם איזה פלוס מינוס, איפה שאני רוצה, אני יכול להוריד כאן את האופסיטי, לראות איפה שאני רוצה שזה יישב, בואו ניקח אפילו את התמונה עוד קצת, וכדי שהתמונה באמת תהיה במתחם הקובץ, מומלץ לעשות קוטרול A, כשאתם על התמונה או לא משנה על מה, ולהגיד כאן image וcrop. זה אומר שכל מה שמעבר לדף כבר לא כלול, נעשה לו כאן control D בסוף. אז מה אנחנו עושים? אנחנו עומדים על ה-Z שלי, הוא נמצא פה בשכבה הזאת, ואני לוחץ כאן control ומקליק. עומד על התמונה, מעלה אותה. הקוטרול והקלקה, אני לוחץ control ומקליק פה, מביא לי את הסימון של האות Z. מפה אנחנו כבר לא צריכים את האות Z, אז אנחנו נסבור כאן את העין. מי שלא יודע איפה חלון השכבות, זה Windows Layers ועוד. אז בואו נתחיל, לאחר מכן אני אגיד לו כאן Select ו-Inverse, ואני אגיד לו כאן Delete. אז מחקתי ונשארתי אך ורק Ctrl D בסוף, אך ורק עם התוכן הפנימי. ה-Ctrl D הוא מבטא לכם בחירה, Deselect. אם אני סתם דומה בחרתי פה עם Ctrl, רוצה לבטל את הבחירה Ctrl D. עכשיו נשאר לנו מניפולציות, אני כבר עשיתי מקודם את הפס הזה, אבל בואו נראה איך אנחנו עושים אותו מלכתחילה. עומדים על R5, פותחים שכבה, הולכים, זה תלוי באמת איזה פס אתם רוצים, אפשר לעשות את זה גם עם השייפים, יש לכם גם שייפים כאן בעוד כלים, יש לכם פה כל מיני כלים שעוד שייפים, ואני אגיד, אני אעשה אותו אפילו יותר קטן, אני אעשה אותו טיפולת יותר קטן ממה שעשיתי, ואני אגיד לו כאן Shift Backspace, ולא משנה איזה צבע אתם בוחרים, ירוק, כחול, ממש לא מה שיש לכם שם במערכת. אז מה אני עושה עכשיו? אני עושה כאן Ctrl T, ואם אני לוחץ Shift, אז זה מקפיץ לי את זה כל פעם ב-45 מעלות. אני אבוא לפה ואני אגדיל אותו, שיהיה באזור הזה. אז מה שקורה, יצרנו, נעשה לו Ctrl T, אפילו נקטין אותו, גם זה ייקח אותו. מה שעשינו כאן, בעצם יצרנו כאן איזושהי בחירה. אנחנו רוצים את הבחירה הזאת לחתוך פה, לחתוך פה, לחתוך בכל מיני מקומות, אז שוב פעם אני לוחץ קוטרול במקלדת, מקליק כאן, סוגר את העין, עומד על R5, על R של התמונה, ואני לוחץ כאן דיליט במקלדת, יצר לי את החיתוך. אני יכול לבוא לפה, לקחת אותו גם לפה, ללחוץ דיליט. כל מקום שאתם רוצים שזה יישב כאן, דיליט, בואו ניקח אותו גם לכאן, דיליט, דלית הזווית, עושה לכם את כל היופי בדבר, וניקח אותו גם לכאן, נשים אותו גם פה, דלית, ניתן פה עוד אחד, דלית במקלדת חותך לכם מהתמונה, מומלץ להיות לשכבה של התמונה, ולא לשכבה אחרת, אם לא זה לא יעבוד לכם. עכשיו בואו נגיד ואנחנו פה, ואנחנו רוצים לעשות את החיתוך בצורה אופקית, אז אני כבר נמצא לי בתוך הבחירה, אני הולך ל-Select ו-Transform Selection. פה אני יכול בעצם לסובב את זה, אני נלחץ כאן Shift כדי לקבל אותו בצורה ישרה יותר, בפרופורציות, תלוי איך שאתם רוצים, עושה כאן Enter, ואני אבוא לפה. אם אנחנו רוצים את זה יותר דק, שוב פעם Select, Transform Selection, נעשה קצת Control Plus, שיהיה לנו יותר שליטה על מה שקורה כאן, ונצמצם אותו, אפשר לצמצם אותו, אפשר פשוט להעריך אותו אפילו עוד טיפה, עוד טיפה גם לכאן, בואו נצמצם אותו אפילו עוד טיפה, ונעשה אותו ממש פס קטן, Enter, וניקח אותו קצת לכאן, ו-Delete במקלדת, גם לפה Delete, גם לפה Delete, ונעלה עם העכבר, נשים אותו גם באזור הזה Delete,
הנה הוא כבר עוצר לנו. מה שאני בעצם רוצה לעשות עכשיו, אני רוצה לחתוך גם למטה, אז אני מושך אותו לפה, נראה לי שזה מספיק, עוד משיכה. פה נגמר המניפולציה, אז מה בעצם אפשר לעשות עם זה? אפשר מאוד דברים. אני אשכפל אותו פעם אחת על מקומו, כדי שיהיה להראות לכם כמה דוגמאות. אז באמת, פעם ראשונה אפשר לעמוד עליו, לעשות לו כאן FX, להגיד לו כאן Drop Shadow, ולתת לו הצללה. את זה הבאתי מכאן, בתוך החלון ה-FX, אני עמדתי על השכבה של התמונה, באתי ל-FX וביקשתי Drop Shadow. אז מה יש לנו בחלון הזה? בואו נראה. יש לנו כאן את הסייז שאנחנו קובעים כמה אנחנו רוצים, יש לנו כאן את הספרד שלו בדיסטנס, כמה הוא בעצם מתרחק, לא צריכים להגזים, אם אנחנו רוצים להסייז, הוא קובע לי את הפייד. אם הפייד שלי יותר מדי חזק, כמו שאתם רואים פה, אז אני יכול לצמצם אותו, זאת אומרת, פרופסיטי מאוד גדול, פרופסיטי מאוד נמוך. אפשר לבוא תוך כדי לשדרג אותו עם בבל ואמבוס, אז הוא מביא לי כאן טבלטה פנימית, ואם אנחנו רוצים, אנחנו צריכים, יכולים לתת לו גם סטרוק קטן, דאבל קליק סטרוק קטן, לא יותר מדי, כי זה כבר ממש יהיה מגיל. אז נעיף את זה, אני לא אוהב את הבבל, אז זה נקי. אז יש לנו את האופציה הראשונה. האופציה השנייה היא נמצאת כאן, הראינו לכם את זה. האופציה השנייה היא פשוט אותו דבר, רק לעשות את זה על רקעים שחורים, אני אלך פה ללאר הזה, נפתח כאן שכבה חדשה, ניתן לו כאן שחור, וכל דבר השחור נראה באמת הרבה יותר טוב, הרבה יותר דרמטי, הרבה יותר יפה, תלוי מה אנחנו רוצים ב-FX שלנו, נהיה ללאר הזה, שלא לבלבל, FX, נלך כאן הדרופ שלו, ותלוי מה אתם רוצים, אתם יכולים לבחור כאן גם צבע אחר, נגיד לו כאן אוקיי, אני יכול להגיד לו כאן נורמל, אז שהוא באמת ייתן לי ירוק, או שאני יכול לתת לו כאן, נגיד סתם דוגמה לבן, נגיד לו כאן אוקיי, נוריד כאן את האופסיטי שלו, תלוי מה אנחנו רוצים, ואם אני לא רוצה את האפקט הזה, אני יכול לבוא לאזורים האלה פה, בקטנה, לעשות קוטרול T, אני יכול למשוך את זה, אתם יכולים לראות, פשוט מושך את האזור הזה, נותן לו כאן Enter, קוטרול D, אז הוא נותן לי כאילו כמו סוג של אותו תמונה, אותו אזור רק שהוא נותן לי, או שאני יכול לבוא לאזור הזה, באמת להגיד לו כאן פדר קטן, לא להגזים, נותן לו פה אולי איזה 35, ואני אעשה לו כאן delete, delete הזה, אני ממש נותן לו כאן את העומק שלו, גם פה פדר קטן, ניתן לו כאן 35, ו-delete, delete, שייתן לי כאן את העומק הפנימי, ואם אני רוצה לאזורים האלה, גם כן אפשר לעשות כאן בחירה, אפשר לעשות כאן select, transform selection, מאוד חשוב להיות על השכבה של התמונה, נסובב אותו, שישב לנו כאן, ככה פלוס מינוס, נגדיל אותו עוד טיפה, נלך לאזור הזה, ניתן לו כאן enter, ושימו לב שאני צריך עוד פעם select, transform selection, כי באזור הזה אני לא הייתי ממש יושב טוב, אני רוצה את כל האזור הזה, לא לעבוד מהר כמוני, ניקח אותו לפה אפילו, שזה נראה לי אחלה, נלחץ קוטרול ונעוות אותו טיפה, enter, פדר, כל זה כדי לתת פה באמת הצללה, ודליט, דליט שייכנס פנימה. אז כבר עשינו כאן את ההבלטה הזאתי, את ההבלטה הזאתי, פה הגזמתי עם הפדר, פה זה הרבה יותר יפה, שוב פעם אני אבוא לאזור הזה, פדר, וניתן לו כאן דליט, הוא אומר שזה יותר מדי לאזור הזה, אין בעיה, נעשה אותך ככה גדול יותר, ניתן לו כאן פדר, 20, ודליט, ניתן לו את העומק, יכול לראות שזה ממש נכנס לי כמו הבלטה, אפשר לעשות את זה גם פה, ובזווית ההיא תחתונה, ניקח את זה לפה אפילו, אפשר גם עם הלאסו לבחור את כל האזור הזה בבת אחת, פשוט אני לא מדייק איתו עכשיו, אבל תסלחו לי, ניקח את כל זה, ניתן לו כאן פדר, 20 סבבה, ודליט כדי שייכנס, וקיבלנו את הסגנון הזה. אני מקווה מאוד שנהנתם בסרטון של סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אתם מוזמנים לבקר אותנו באתר, יש לכם אין ספור טיפים, טריקים, המון המון דברים שאפשר לעשות, ממש דברים יפים, ולקבל המון המון טכניקות ודברים עיצובים, יש לכם קישור מתחת הסרטון, אז אתם מוזמנים לבקר אותנו באתר, או חפשו אותנו בגוגל, שלכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, ביי ביי.